טוב חברים, עכשיו אנחנו משחקים קצת בצונאמי. כן, אני שדרגתי ליאיר את זה. לי יש אותו, את דובי. תגיבו בתגובות מה יותר נדיר. ל-180 חבר שלי שדרג לי ל-200. היי, גלים. אני לא אוהב גלים. אותם מה קנדי עושים? זה עושה משהו קנדי? מה? כדי שנוכל לקפוץ מעליהם. אוקיי, הוא ממש... די, אין לי כוח. הגלים מעצבנים. בא לי לעשות נו גלים. נו גלים. סוויטה. סוויטה. אני עושה סוויטה נגד הגלים. לא, מה זה? אני לא רוצה VIP, מי רוצה VIP? יש גל סטני. אני מפספס. זה נראה מגניב. יפה. הוא גולד, זה לי קיצור יותר מגניב. לא עושה לי הרבה. ראיתי שמח לדמות. מה זה? כללה קיבלו. מה יש לי בבייס? וואו. מה? יאיר, אני הכי גרוע בארץ. סוויטה. טוב, אני ארביץ לסטרוברי אלפנט. אני אפילו לא מכיר את הסטרוברי. טוב חברים, האיבנט כאילו זה גם גלים וגם סטיל הבריינרוט, כי אנחנו משועממים. אין לי כוח. יש לי שתי אנשים בסרט, אני לא אוהב את זה. אוקיי, כנס אליהם ותיתן להם קיק. שתיהם ילדים מעצבנים רצח. רציתי לגנוב להם כי הם פעם גנבו לי איזה... אני לא זוכר, אני חושב ספגטי. הם חברים. מה זה? בא לפה חמולה, מה זה? כמה אנשים? טוב, הוא לא עשה לי כלום. אני פשוט אתן לכולם בלוק. כנס יאיר. מי זה? הוא הכי מעצבן, אני מעדיף להתעלל בו במקום לגנוב לו. יאיר, הוא נשאר, הוא הבובה שלנו, עד שהאיבנט יתחיל. הוא מנסה לגנוב לי הבובה. המשחק לי שלס בובה מנסה לגנוב. טוב יאיר, יש לך אישור לגנוב לו מה שבא לך מהבייס? למרות שהוא גרוע, אז אני פשוט, יאיר, תגנוב לו דברים ואז אני יפיל עליך אדמין פאנל כדי שהם יאבדו. תיקח לו איזה משהו. מה זה קשור מה? רק שנייה. עכשיו גם מתחיל האיבנט. טוב, יאיר, אני נותן לו בלוק. אוקיי. טוב, תרביץ לי. טוב, אני רוצה... מה הוא מנסה להגיד לנו פה? נראה לי הוא אמר you ready, סתם. You ready go. סרברס? לא הספקתי לקרוא. משהו עם סרברס. גוגל טרנסלייט
הוא... נראה לי לא יהיה לנו בסוף איבנט. הוא יאיר. כן. רוצה את שתי הדברים. אני לא צריך אותם נפסית. עכשיו אמור להתחיל האיבנט. טוב, אני מוכר. תשים במכונה. לא יאיר. למה? נכון, המכונה הזאת חזרה. אוי, אני אוהב אותה. למה קניתי את זה? לא יפה. תגיד מה קניתי בזהו. אוי, איזה מרביץ. גם אני יודע להרביץ חזק. שמעת אותי? מה אתה מנסה לעשות? הנה הוא. רגע, אפשר לקנות אותו? לא. אמנם. יאיר, זה על מה שעשית לי, חכה. זה על מה שעשית לי, חכה. אתה דובי כחול. אני יודע. יאיר, אני רוצה לעשות לך משהו מגניב, אל תתנגד, בסדר? ככה שומעים מה? לא, יאיר, אני חייב לעשות עליך את זה, זה מגניב. תקל. מי זה? הוא גם אחד מהמניאקים, ואין לו דברים מספיק טובים. יאיר, הבייס של סמי הזדמן, אבל אין לו דברים טובים אדם, תקיק את האיש הזה. הוא מטריד אותך? כן, מאוד. אוקיי, יפתי אותו. כי הוא כזה מרוסק. כזה. אוקיי, מה יצא לי? סאטה פאקס. כל הכבוד לך. כל הכבוד לך. יוצא 50 יאו, טוב, יאיר, אם יזדמן לנו את המיאול, אני מביא לך 100 שקל. ולא בצחוק, אני אביא לך 100 שקל. אני קיבלתי כרטיס. כמה יש לך? אמא שלי הביאה לי 40 יורו. כמה זה בסקלים? לי יש 1,200 שקל. לך אבל אין כרטיס נראה. סתם. אין באמת. אבל אתה יודע שכרטיס אשראי זה כרטיס אשראי. אבל עד גיל 14 יהיה מותר לי. עד גיל 14 יהיה מותר לי. לך? 20 כפול מזל או שואל. נו! לא, אני כותב לו נעים. אני לא הכי רוצה את האמת. נו! Piccione macchina. פליז, נו. לא. למה לא? נו. אדם, תגיד לו Oh my Lucky Block. god. ניתן לו כן האבנטים. נו. נראה לי יהיה אחד טוב. למה לא? יותר Lucky Block. וואי, הוא מקבל הרבה. נו. בוא נעשה נשירות. יאיר לא שימים לקי בלוקים ישירות. Lucky Block. Lucky Block. אנחנו רחוקים אחד מהשני. אבל יאיר אי אפשר לעשות מסירות כי אין מוטציות Lucky גאון. Block. אין מוטציות. טוב, אז זה יהיה שלי Lucky Block. והשניים האחרים שלו. לא, הכל טוב, הוא עושה לי. טוב, אז אחד שלי. זה שלי. טוב, Lucky אני Block. פותח אותם. זה לך. בוא נראה. יאיר, אני לא רואה. הלכתי. אוקיי. או! ציקלטרה! אהבתי את הרעיון. אני אוהב ציקלטרה. לא יודע. זו דמות חמודה. מה זה? היא נראית מה זה מוזר. זה גרפיקה.
אדם, זה 3% נראה לי בערך. זה כיסלון הגרפיקה. נסבר. אדם, כמה אחוז זה? אין לי סם, אני הולך לבדוק. יש לזה גרפיקה גרועה. לא עזבתי, זה יצא לי משהו טוב. אני בודק. זה 1%. זה 1%. אדם, יצא לי משהו טוב, סוף כל סוף. יאיר, זה 1%, זה הצלטרה מוזרה. הדמות יפה. הדמות עצמה יפה, אז אני רוצה לסמור. יאיר, תראה, הייתי מביא לך אם היא סתם הייתה ככה, אבל הדמות עצמה יפה. למרות שהגרפיקה מה זה נראה. Coco fanto elefante. שלום לך. אני לא ציפיתי לצ'יקלטרה. מה יש לך? תראו, אני רוצה לשים על הסרטן. די, יאיר. Lucky Block. מה, יאיר, נעלמים לנו מלא לקי בלוקים. Lucky Block. חשבתי שאתה לוקח את הלקי בלוקים. Lucky Block. לא, אני לוקח. אני לוקח את זה בגלל שאני עם הרבה מזל. יאיר, תקשיב. אני עם הכי... סקור, אני עם הכי הרבה מזל. אני יודע שעכשיו בגלל שאמרתי את זה יצא לי חרא של דברים. לא הסתכלתי, ויצא לי הכל גרוע. רמה גבוהה. למה? יאיר, אוקיי, רוצה שאני אכנס מהמשתמש הסכמי שלי? יאיר, תסתכל מה יצא לי, 52 מיליון. 52 מיליון. רואה, יאיר, תסתכל איזה רמה גבוהה, בוא תסתכל. זה רמה גבוהה. רואה, אני פה. יאיר, מעכשיו אני מקבלת את הלקי בלוקים של הלבבות. יש לי את המזל. סתם. כן. למרות שבינתיים אני לא החזבתי עם התוצאות. אני רמה גבוהה. תמיד לא האמנת לזה. אבל עכשיו אתה מבין. באמת. לי יש מזל. נו. מתי נגמר הסיבוב? אני יודע שיש אותו ואני לא שומע אותו. יאיר, אני נכנס מהטלפון. יש לי שם כמה דברים. הם לא טובים, אבל הם גם לא הכי גרועים. סתם, הם די גרועים הדברים. דוביני פיצה נהנה, נכון? יאיר, אני נותן לך לבחור מה שבא לך מהבייס, כי... לא יודע, אין לי מה לעשות עם הדברים. עכשיו הוא סוסה לי לעשות את זה. טוב, אין לי כל כך מה לעשות עם הדברים, אני פשוט אביא לחברים שלי. הנזקקים. מה, איפה אתה? לא משנה, הכל בסדר. אדם. שמת לב שיש אינגיאנג אחרי שנתיים בערך? נכון. מה? אין יאנג.
לא שמה, לא ראית את זה, לא הקשבת לזה. לא שמת לב לזה. מה הוא כותב? אלסיו. אוקיי, אלסיו. יכול להזדמן אלסיו עכשיו, כאילו, ל-50,000 אנשים, כן, 50,000, יצא אלסיו נראה לי. אלסיו זה גרוע. אלסיו זה גרוע רצח. אני יודע, אבל זה מהמסלול. מה זה? יאיר, יש לך אלסיו בקומה, יש לך אלסיו. מכרתי מקודם. אתה יכול אחרי זה לצפות בסרטון ולראות. אם קוראים לו אלסיו. חברים, תכתבו בתגובות מ-1 עד 10 כמה מזל יש לי בלאקי בלוקים. בלאקי בלוקים האלה, כי בכללי אני בלי מזל. ליאיר יצא ג'ינג'ר. tanto katiten baum ya. למרות זה בחיים זה לא יצא לנו. אנחנו בלי מזל. מה? יצא לנו כרגע בלבלה. מה זה לוס בלבלה? אדם, אני יכול את הנוס האלה, אני רוצה לעמוד לך. מה זה אומר? Los trallaleritos. קוראים לזה לוס טרללרית. יאיר, למה אתה לא מחכה למוטציות? אתה Las תראה, trallaleritos. Las למה אתה trallaleritos. לא מחכה? יאיר, די. למה אתה לא מחכה למוטציות? אתה בושה. לא מפסיק בגלל מה שעשית. אתה תישאר מרוסק. אתה לא מבין. טוב, שנייה, חכה, טוב. למה זה לא עובד? למה זה לא עובד? רציתי לשים את שניהם בפיוז החדש. כן, אני הבנתי את הרע. רגע, די, כל שנייה אומר לעשות 20 כפול מזל, 20 כפול 20, די, תפסיק. מה קורה בסכמן? תודה, הוא עשה 20 כפול מזל. יותר הרבה מה יש לו עם פיפי קיווי? יאיר, אם אתה תשיג רקוני זנדלי אתה תצרח. יאיר, אם אני אביא לך רקוני זנדלי אתה תשמח? רקון. יש לי, תקשיב, Ballerino תקשיב, rock. יש לי פעם חבר שלי באיבנט הזה של הרקוניני טנדליני, חבר שלי לקח, הוא לא חשב שזה נדיר, וכרגע עדיין יש לו את זה נראה לי. לצערי אין לי את זה, אבל כן. למרות שאני לא אוהבת, אני לא אוהבת היוצר הזה. אני לא אתם אוהבים. תכתבו מי יותר טוב. תפסיק עליו. די, תפסיק עליו. כן. אם היית רואה מהמסך שלי את מה שקורה לי, יאיר, אני יודע מה קרה לך, כי אני מכיר את התחושה. קיסטה. בוא, כן. לא עוזר בי אצלי. לא משנה. Lucky block. כאילו, יש דברים. Lucky block. טוב, יאיר, אני לצערי הרב צריך ללכת לישון, כי... די, שקרן, די. אדם, כרגע יש סנק. סנייק. טוב, אז אני אקח כמה לקי בלוקים אחרונים לאיבנט. אני לוקח את כל הלקי בלוקים שיוצאים בגלל שאחרי זה אני הולך. תקבל מוטציות, לקי בלוק. אתה רמה פחות גבוהה. Lucky block. כך. תקבל מוטציות. בוא נראה מה לקי בלוקים. גם אני מקבל את זה. או! 4 מוטציות. לקי בלוק.
לקחתי לבן. אני יכול לראות? כן. גם... כן, יאו. יאו. לא, אל תשים. Lucky block. יאיר! זה הלקבלוק הכי הזוי שראיתי. אם יוצא לי מזה משהו טוב אני... אך, אומייגאד, פאפי. טוב, יאיר יש יותר מדי... תיקח. במילא יש כאן איזה 200 לקבלוקים. פייר פליי. Lucky block. לא! יאיר, יש מלא לקבלוקים בסוף, תיקח. טוב, אז אני אקח. Los lucky לא, blocks. לא מהר. לא! Bebeo. נגמר לי המקום בבייס, יאיר. לקי בלוקים... לא, מהר, אני חייב למכור משהו. יש שם את הלקי בלוק האהוב עליי במשחק. Bebeo. אה, Bebeo. לא, אל תאבד לקי בלוק. Lucky block. תישאר חזק. תישאר יציב. Lucky block. יאיר. טוב, אני והצופים מתחילים פתיחת לקי בלוק. חברים. אוקיי, יאיר, תסתכל בינתיים הפתיחה, אחר הפתיחה. יאיר, אני פותח מיליארד לקי בלוקים. אני פתחתי את הלקי בלוק הכי טוב במדינה. אמן שיצא לי משהו טוב מזה. לא! 5.7 מיליון. אני אשמור את זה, כי זה מביא אחלה כמות. גם את זה אני אשמור מעל 2 בשביל טריידים. אם יוצא לי מאחד מהם לגרנדה, אתה לגרנדה. לא. וואי, אני כוח לעלות בומבינית הזאת. טוב חברים. הלקי בלוקים האחרונים. אתה אחד הלקי בלוקים הכי טובים שלי. יאיר, אני פותח לקי בלוק מוזר מאוד. טוב, אני די גמרתי עם האיבנט. מאוד אכזבתי. חוץ מלקי בלוק אחד ואפילו אין לי כוח למכור. יאיר, אני צריך ללכת לישון. I'm sorry. תראה איזה. יאיר, אני לא יכול להיזהר. טוב, ביי יאיר. ביי צופים. רגע, אבל הלקי בלוק. כן, שכחתי מהם. לא, טוב יאיר, הבנת שאני מזליסט האיבנט? בעיקר בגלל הלקי בלוקים האלה. טוב, לא בעיקר, רק בגלל הלקי בלוקים המוזרים. אני הכי אוהבת הלקי בלוק. אני גם הכי אוהב אותם בגלל שיש לי... יאיר, לא, זה שלי, יאיר, הם שלי. סורי יאיר, אני לוקח אותם. Lucky block. אשמתי שהם מופיעים, יאיר, אם הם לא היו מופיעים. לא הייתי לוקח, אבל הם הופיעו. זה הרצון שלהם. I'm sorry, יאיר. אוף, יצא לי קוף מוזר, ומה עוד יצא לי? טוב, לא נורא. היה איבנט... אני רוצה שנעשה סגירה. טוב. בוא נגלגל המזל. בוא נעשה אותו עולם. נעשה פה. חברים, אנחנו טופ 11 בעולם. ישראל למקום הראשון. אוקיי. זה יהיה כזה קשה. זה היה סרטון להיום. מקווים שנהנתם. ו... הערוץ הוא אדם לוויתן אם אתם רוצים לחזור. ביי.